יעקב אבינו רבותיי נמצא בארץ מצרים 22 שנה של רוגע ושלווה, ויחי יעקב, זה הזמן שיעקב חי, זה הזמן שהוא היה רגוע, בלי צרות, בלי סורים, שלווה, הילדים שלו כולם בשלמות לידו, ויעקב אבינו מרוצה. מגיע הרגע שהוא צריך לעזוב את העולם הזה. הוא קורא להם, הוא קורא ליוסף, קוראים ליוסף, הוא מברך את הילדים שלו, ויעקב אבינו רבותיי שם את ימינו על ראש הצעיר, על ראש הצעיר, ואת שמאלו על ראש הגדול יותר. יוסף לא מבין מה קורה כאן. בין אבא שלי כנראה בגלל שהוא לא רואה, הוא לא שם לב. הוא מנסה להזיז את היד שלו, אומר המדרש. הוא מנסה בכל הכוח, זה בן אדם שהולך להיפטר מן העולם, יוסף חזק, לא מצליח להזיז את היד שלו, אומר לו יעקב, תגיד לי, היד הזאת שהצליחה להרים את האבן מעל פי הבאר, היד הזאת שהצליחה להרים אבן שגדולה כשינה של מצרים, של טבריה, אתה רוצה להרים אותה? מה אתה עושה? היד הזאת שפתחה את השערים הגדולים שכל האחים שלך, המדרש מספר, שאחרי שהייתו היו מלחמה, המלחמות שיוסף, יעקב אבינו נלחם ביחד עם בניו, יעקב אבינו היה לו הרבה מלחמות אחרי מה שקרה בשכם, הם נלחמו, אז אחרי המלחמה שאל אותם יעקב, מי עשה מלחמה, אני או אתם? אנחנו, מה אתה עשית? אתה זקן. אמר להם יעקב, אוקיי, אז אתם רואים שאתם יותר חזקים ממני, אמרו לו כן. אומר המדרש, אמר להם, אני אעמוד פה בשער, אני אחזיק את השער, ואתם תנסו כולכם ביחד לפתוח אותו, ולא הצליחו להזיז את השער. מה זה כל זה רבותיי? יעקב אבינו עכשיו מראה לנו פה מכון וינגייט. אבינו, אני חזק, אתם לא יכולים עליי. מה הסיפור הזה? ומה זה שהוא אומר לי, יוסף פה, תגיד לי, אתה חושב שאם היד שלי תפסה שם, אתה תוכל להזיז אותה, תראה איזה כוח יש לי. ממש לא. רבותיי, יעקב אבינו רוצה להגיד לי, יוסף, תדע לך, אצלי, יעקב, אשתם יושב אוהלים, אני לא אסב. אסב עושה אחרי זה חושב. אני חושב ואז פועל. יעקב מלשון עקב, מסתכל תמיד רואה את הסוף. אני תמיד מתבונן מההתחלה על סוף מעשה ומחשבה תחילה. אני אדם מתבונן, ותדע לך שאם החלטתי, זהו זה, היד לא זזה. כי זה לקח לי זמן עד שהחלטתי. ואם החלטתי, לא אתה ולא אף אחד יכול להזיז את מה שאני החלטתי, כי זו החלטה ברורה. רבותיי, יעקב אבינו מלמד כאן יסוד גדול. צריכה להיות לאדם ראייה נכונה, החלטה ברורה, ידיעה במה הוא עוסק, ולדעת כל דבר מה עומד לפניי ואיך אני אמור לשפוט את אותו דבר. יוסף אומר, ריבונו של עולם, אבא שלי עושה את אותו טעות שהוא עשה איתי. הרי לי הוא שינה משאר האחים, וכינו בי, עשה לי קטונת פסים. ויורי אחד כי רחב כי אותו אבא אביהם ויסנאו אותו. אתה עושה פה אותו טעות? אתה שם יד ומראה לקטן שהוא יותר מהגדול? מה אתה רוצה שיקרה? ידעתי בני, ידעתי. כל בסדר. כל בסדר. אבל תדע לך שהבנים שלך הם אחרת לגמרי. בחי וברך ישראל למור ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. מה הברכה הגדולה הזאת? שכל אחד יברך שהבנים שלו יהיו כאלה. אפרים ומנשה מעולם לא קינאו האחד בשני. אפרים ומנשה חיו באהבה גדולה ונתינה וויתור האחד כלפי השני בצורה מוחלטת. הם כבר למדו מהסיפור של אבא והאחים. הם כבר הבינו את העולם. הם ראו אבא שיודע לוותר לאחים שלו על מה שעשו לו. הם ראו אבא שמראה להם דרך אמיתית. איך מתנהגים בעולם הזה? אין טינה, אין קנאה, אין תחר, אין כלום. חוץ מבורא עולם אין שום דבר בעולם הזה. מה שנקרא, אין עוד מלבדו. את זה יוסף הנחיל לבנים שלו. רופניך לא פיללתי שנשארת צדיק. והנה הראה אותי אלוהים גם את זריך. יעקב יודע היטב מי זה הבן שלו יוסף.